באחד הכנסים הגדולים של הרב, הגיעו אל הרב בסיום הכנס אבות ובנים שרצו ברכה. כולם ככה נדחקו אל הרב כדי להשיג ברכה עבור הילד שלהם, להשיג ברכה עבור עצמם, המשפחה. כולם ככה התאספו, התדקו סביב הרב, ופתאום הרב רואה בזווית העין שלו ילד, ילד קטן שנמצא לבד. מסמן הרב לילד להתקרב אליו, והרב שואל את הילד, איפה אבא שלך? אז הילד אומר, אני יתום, אין לי אבא. קורא הרב אל הילד ומקרב אותו ואומר לו, גם אני יתום. גם אני התייתמתי בגיל 11. גם אותי אבא שלי עזב מוקדם בחיים. בוא תשב לידי ונדבר. כשסיימו האנשים לעבור ולהתברך, פונה הרב אל הילד באהבת עולם ואומר לו, תדע לך, גם אני נשארתי לבד, וגם לי לא היה אבא שיעודד אותי ללמוד תורה. אבל אני החלטתי שאני אלמד תורה, ואני התאמצתי, ובזכות זה הגעתי למה שהגעתי. גם אתה יכול. גם אתה יכול להגיע למה שאתה רוצה. ואם תצטרך עזרה, הנה המספר טלפון האישי שלי. ואז הרב מוציא דף ועט וכותב לילד היתום את מספר הטלפון האישי שלו. מביא לילד את הדף ואומר לו, כל דבר שתרצה, תתקשר אליי באופן אישי. זה הפלא, זו האהבה הגדולה, זו הזהירות שהייתה אל הרב. מספר גם הנהג רוני, שהיה מסיע את הרב למצוות, שכל פעם שהרב היה נכנס אל הרכב, גם אם היו נוסעים כמה פעמים ביום, הרב היה פונה אליו בשלום, היה שואל אותו מה שלמה, היה דורש בשלמה. פעם אחת, מספר רוני, ראיתי את הרב גורר איזה מתקן מים כבד, אז קמתי כדי לעזור אל הרב, והרב אמר לי, לא, אני יכול לעשות את זה בעצמי. מספר רוני שפעם אחת הוא איחר לקחת את הרב, וכשהוא הגיע, כולם הזדרזו כדי לצאת לאירוע, והרב פונה אליו ושואל אותו, אכלת? אז הוא אומר, לא, לא אכלתי. אז הרב אמר לו, שב, תאכל. אז רוני אומר, הרב, אתה תאחר לאירוע, הרבה אנשים מחכים. אמר לו, שב, תאכל. קודם תאכל ואחר כך נצא. כמה הרב היה זהיר, כמה הרב היה רגיש בבין אדם לחברו, ובטח ובטח בין אדם למקום. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם.